היי, מה העניינים? מה שלומכם? שמי אפרי פוקס, אני מטפלת ומאמנת בשיטת הסולם, שיטה שפיתחתי, שבה בעצם אני מלווה אנשים לתהליך פנימי של מציאת הייעוד שלהם, העצמה והגשמה. מבחינתי, שלושת הדברים האלה, ייעוד, העצמה והגשמה, הם שווה ערך ביחד לאושר. אם גם אתם נמצאים באיזושהי נקודה, בזמן שלכם, בחיים שלכם, שבה אתם מרגישים שגם אתם רוצים להחזיר את השליטה, למצוא את הדרך, למצוא את האושר שלכם, להגשים אותו ולהבין שאושר, לאושר יש איזה מתכון, יש לו שלושה רכיבים מאוד מאוד פשוטים שברגע שמבינים אותם, יש לנו ממש את הכלים להפוך כל חוויה שלנו לחוויה של אושר. אם אתם נמצאים במקום הזה, תקשיבו לעצמכם, תנו לעצמכם את המתנה הזאת, אני נותנת אותה עכשיו ממש בחינם, מיני קורס, שלושה מפגשים שאתם מקבלים למייל שלכם, שבהם אני פורסת בפניכם את השיטה להשיג אושר ממני אליכם במתנה ואהבה. אז תצטרפו אליי, אני מחכה.